יצאתי לפגוש את רונית אלמה, לשמוע ממנה כאדם, כאישה, איך מתמודדים בימים מאתגרים אלו עם מציאות שמסביב, בין אזעקה לשקט. כולנו מחפשים דרך להחזיק את הלב. שלום לך רונית, אלמה. שלום לולוש. איזה בית מרגש. רונית אלמה, שלום לך. איך את חווה את הימים האלה? אז קודם כל נלה, תודה שבאת בכלל לפגוש אותי ולשמוע את המחשבות שלי ואת הרגשות שלי, זה לא מובן מאליו. אני חושבת שאני לא יוצאת דופן במה שאני מרגישה וחושבת וחובה. אני חושבת או מרגישה שאני חיה בין הרווחים. מה זה אומר בין הרווחים? בין כל מיני ידיעות שאני שומעת, בין החדשות לחדשות, משתדלת לא לראות טלוויזיה, משתדלת לא לצפות יותר מדי בחדשות, משתדלת להיות בעשייה יותר מבורכת, כמו העבודה שלי, שאני מאוד מאוד מתרגשת להגיע אליה. אני מנהלת מועדון לגיל השלישי, 3 פעמים בשבוע, להביא להם תכנים מעניינים, להחיות שם, להביא את החלק הוורבלי שלי, את החלק השמח, את החלק האופטימי, ובאמת להיות איזה משב רוח מרענן, בדיוק בתקופה הזאת שהיא לא שגרתית, היא לא על מסילת השגרה שלי, היא משהו שהוציאה אותי מהשיווי משקל. זה לא פשוט, ויחד עם זאת, כנראה שאנחנו גם וגם וגם, אנחנו גם חיים ברוח המלחמה, ובאשר אליי, אני באמת משתדלת להפיק מעצמי את המיטב או את המירב בדיוק בתקופה הזאת. עכשיו הגעת אליי ואני ממש רוצה להכין לנו משהו לשתות. אני בעד תה. תה? אוקיי. מה, להמתיק לך? כמו שאת נראית לו? לא, לא ממתיקים לך. הבית שלי נלה, אני מאוד אוהבת להיות פה בבית שלי, זה המטבח. אני בזמן האחרון מרבה להיות כאן, לעשות כל מיני דברים טעימים, חלק, קציצות, ככה, ללוש את החיים גם במטבח. הבית זה המקום שאני מרגישה בו הכי בטוח, כשאני מגיעה לפה, אז כאילו כל הקירות מחייכים אליי. מה עובר עלייך ברגעים של אזעקה או מתח? אז כנראה שברבות הזמן מתרגלים לזה, והעלמות לב היא לא כל כך קריטית. אני כן יכולה להגיד שבהתחלה זה נשמע מאוד מפחיד, מאוד קשה, במיוחד לאור העובדה שלכלתי אין ממד, אז היא ושלושת הילדים מגיעים אליי על בסיס קבוע ערב ערב, הם ישנים בממד שלי, אז זה מין, אני האדם הבוגר האחראי על כל מה שמתרחש פה. אני מרגישה אבל מאוד בטוח בבית שלי, במיוחד לאור העובדה שיש לי ממד. אז אני נכנסת לממד ואני שם עם כלתי והנכדים, ואני חושבת שאני מלמדת את עצמי לא להתערבב יותר מדי עם הרגשות שלי, כי זה מאפשר לי להיות באיזושהי צלילות, באיזושהי סקיפות קומה, באיזשהו ביטחון. ימים מאתגרים עוברים עלינו, אבל בתוך הרעש יש גם לב פועם, ובתוך חוסר הוודאות יש גם רגעים של חיבור, של אנושיות. ואולי דווקא עכשיו אנחנו לומדים להחזיק את האור, גם כשהחושך מתקרב.